אוקיי. טוב, אז נתחיל מההתחלה. שלום, שלום לאוהד של תיאל. ערב טוב. אז אנחנו מתחילים. אז מאוד מאוד שמחה לראות את כולכם הערב, פורום החינוך במוזיאונים. ויש לנו ערב את הכבוד ואת השמחה ליהנות מההרצאה של טל. טל צור... באה מעולם החינוך המוזיאוני, ניהלה את מחלקת חינוך במוזיאון גוטמן ובמוזיאון מגדל דוד, וגם הייתה קודמתי בתפקיד יושבת ראש של ועדת חינוך של איקום. גם לימדה במוזיאולוגיה חינוך בתל אביב חינוך מוזיאוני, ויש עוד כמה דברים ששכחתי טל. תואר שני של חינוך... שגם במסגרתו חקרת חינוך מוזיאלי, נכון? ואת הפרויקט של איילה גורדון, אם אני לא טועה. אז טל תחלוק איתנו הערב את הזמן שהיא בילתה בסן דיאגו, והיא חקרה את Museum in the Park, את התופעה המיוחדת שיש שם. וחשבתי שזה אקטואלי לימינו, כי ראינו שיש כמה... בתי ספר שחשבו אולי ללמוד במוזיאונים, ואולי נוכל לקבל השראה מהפרויקט הזה, וגם פרויקטים נוספים שטל תראה לנו. אז הבמה שלך, טל. תודה, ערב טוב לכולם. נראה את המצגת. טוב. אז מה שאתם רואים פה זה בעצם את בלבוע פארק, זה פארק מוזיאונים, יש בו מעל 10 מוזיאונים בסן דיאגו, קליפורניה, והפרויקט התקיים ברובו שם, פארק באמת יפהפה. אוקיי. אז מי שעומד ומי שעמד בראש הפירמידה נקרא סול פרייס, הוא פילנטרופ, איש מאוד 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 עשיר, יהודי, הוא כבר לא חי. והוא, היה לו, הייתה לו רגישות חברתית מאוד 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 גבוהה, והוא החליט שהוא רוצה לתרום לקהילה, הוא גר בסן דיאגו, הוא החליט שהוא רוצה לתרום לקהילה מאותגרת בסן דיאגו, והדרך המשמעותית ביותר לטפח את הקהילה זה כמובן באמצעות חינוך. הוא ביקש בעצם להעצים כמה דברים מאוד ברורים, את הדימוי העצמי שלהם, אתם רואים פה למטה, את ההישגים האקדמיים, מיומנויות בין אישיות, אוריינות תרבותית, וערכים שקשורים בדמוקרטיה, פלורליזם, סובלנות לאחר וכו'. היום הבן שלו מנהל את בעצם את העמותה הזאת, האוכלוסייה בבית הספר הזה היא אוכלוסיית מאגרים, הילדים שנבחרו הם בכיתות ג'-ה', בית ספר שנקרא רוזה פארקס, ויש עוד בית ספר מקבילה שהוא לא הגיע לפרויקט, אבל בחנו, כשעשו הערכה ומדידה, בחנו את שני בתי הספר כדי לראות באמת את ההשפעה של הפרויקט. תלמידים רב לשונים בבית הספר עצמו מדברים 90 לשונות, שכונה מאוד מאוד נמוכה, באמת עם הרבה פשע ועם הרבה בעיות. כאן אתם יכולים לראות עוד נקודת מבט בבלבוע פארק, ואת החללים, סליחה, המוזיאונים שבהם אני בעצם ביקרתי, מוזיאון החלל, מוזיאון המדע. היום אני אעבור רק על חלק מהם, אני יכולה לספר לכם שהייתי שם 4 חודשים, עשיתי מחקר שדה, שכולל כל מה שכולל מחקר שדה, ומאוד מאוד מאוד נהניתי ולמדתי המון. אז כמו שאמרנו, חינוך יוצר שינוי, ולא סתם התקציב של מדינת ישראל, כל הנושא של חינוך הוא השני בגודלו אחרי ביטחון, כי יודעים שחינוך יוצר שינוי. עקרונות העבודה של פרייס היה שיתופי פעולה עם כמה שיותר גורמים מקצועיים, ושימוש במשאבים מקומיים. השילוב של האלמנטרי סקול, שנקרא רוזה פארקס, של אותם תלמידים, לימודים פורמליים, נעשה עם, במקביל ללימודים בבלבוע פארק, ששם באמת יש חינוך מוזיאוני בלתי פורמלי.
שני הדברים האלה יצרו בית ספר בפני עצמו שנקרא School in the Park, שלבית הספר הזה יש הנהלה וחברים בו כל מיני אנשים שאחראים על תוכן וכדומה. את המעטפת בעצם נותנת אוניברסיטת סן דיאגו סטייט יוניברסיטי, מי שקיבל את כל הכסף, וזה הרבה מאוד כסף, הרבה מיליונים, בעצם הוא ראש החוג לחינוך מיוחד, הוא היה אחראי ברמה האקדמית על הפרויקט, על כל הנושא של התמקצעות, הוא שלח כמובן חוקרים לשטח שעשו הרבה מאוד מחקר, וכל הנושא של הערכה ומדידה. כשסול פרייס עומד כל הזמן בקשר, ומאוד חשוב לו, בין היתר נפגשתי איתו, והוא אמר לי, מאוד חשוב לי לראות שבאמת, לפי כל הפרמטרים והמדדים, הפרויקט מצליח, אחרת אני לא אשקיע בפרויקט הזה. ובאמת המדדים הראו שהפרויקט מצליח. טוב, פרויקט כזה הוא לא פשוט. מתיישבים להם אנשי הצוות, צוותים חינוכיים בעיקר, מבית הספר ומהמוזיאונים. ומתחילים לעשות מלאכת מרכבה מאוד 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 מורכבת. מה שחשוב לי בעיקר לומר לכם, זה שבלי הכנה כל כך מוקפדת ומקצוענית, שום פרויקט לא יכול להגיע באמת למקום המיטבי שהגיע הפרויקט הזה. אז מה צריך לבנות? צריך לבנות לוחות זמנים שיתאימו לתלמידים בבית הספר ולמוזיאונים. התלמידים במקרה הזה מבקרים 9 שבועות במוזיאונים במהלך שנת הלימודים, ברוטציות שונות. אז צריך כמובן לעשות לוח שנתי, לוח חודשי, לוח שבועי. אתם תראו, האמריקאים גם מגיעים עד רמת השעה, ומה בדיוק עושים כל שעה. אנשי צוות, מאוד מאוד ברור מי אנשי הצוות, מבית הספר, מהאוניברסיטה, מהמוזיאונים. לזה גם הוא חיבר סטודנטים מאותה שכונה, שהוא נתן להם מלגה, תמורת זה שהם יעזרו בפרויקט הזה. חלק מהם הלכו ללמוד כלכלה, זה הדבר שהוא מאוד עודד. חלק מהם למדו קוסמטיקה, אבל העיקר שתהיה התקדמות. תקציב כמובן, ואופס. רגע, נחזור. סליחה. תקציב כמובן ותוכנית אקדמית שהיא מאוד מורכבת. מתחילים לעשות מיפוי של תחומי הידע, מה התלמידים בכיתות ג' עד ו' לומדים, איזה מקצועות, באיזה מוזיאונים אפשר ללמד איזה מקצועות, מיומנויות למידה, הכל לפי הפרוטוקול של משרד החינוך בקליפורניה, ביטוי בעל פה, ביטוי בכתב, קריאה, כל הדברים האלה מצטרכו להכניס לתוכנית ויבדקו על זה. פדגוגיה, משחקים, למידת חקר, למידה מבוססת חיים, למידה רב-תחומית, הכל, הכל, הכל צריך להיות חלק מהפרויקט. הקניית ערכים של דמוקרטיה, פלורליזם, אסתטיקה, וכמובן הערכה ומדידה איכותנית וכמותנית. זה רק חלק, אבל להראות לכם עד כמה יש פה באמת נקודת מבט וגישה מקצועית. עכשיו אני אראה לכם את החוברת עבודה, אחרי שנפגשו כל האנשים, המורה בבית הספר מקבל חוברת עבודה, הוא יודע בדיוק מה יקרה כל יום במוזיאון. במקרה הזה אני מראה לכם חוברת עבודה שנעשתה למוזיאון לאומנות, במסגרת המוזיאון לאומנות בסן דיאגו, בפארק. הם הולכים למטרות שכתובות בספרים שלהם, המטרות הפורמליות, Goals for Visual Arts Education, בתוך זה הם ילמדו סטנדרטים שקשורים ב-Artistic Perception, Creative Expression, ו-Historical and Cultural Context. הכל, הכל, הכל מאוד ברור, מאוד, אתם תראו, הכל אחר כך יהיה מפורט לפרטי פרטים, ואז הם אומרים, אוקיי, בתוכנית במוזיאון, במהלך השבוע, אנחנו נלמד Elements of Art Terms, Vocabulary List, וכו' וכו'. מאוד מאוד ברור ומדויק. ואז הנה, אתם רואים, הם גם נכנסים פנימה, Art Elements, המורה מקבל בדיוק על איזה מושגים הם הולכים לעבוד, כל יום במוזיאון הם יעבדו על מושג אחר, כשהכל בנוי בצורה של כוכב, יש כיתה שהמוזיאון הכשיר להיות כיתת
הלמידה במוזיאון, ומכאן יוצאים לתערוכות במוזיאון, יוצאים למרחבים החיצוניים, כשהכל בעצם משרת איזושהי קונסטרוקציה הומוגנית כדי להעביר את כל מה שרוצים להעביר. סטנדרטים במקצועות הפורמליים, במקרה במוזיאון לאמנות גילו שגם מתמטיקה וגיאומטריה עובדים מצוין, הסטנדרטים של גיאומטריה מתאימים מאוד ללימודי האמנות, תכף תראו איך הם ישלבו אותם, ומיומנויות למידה, שוב פעם, הקשבה, שיחה, דיבור וכו' וכו', קריאה, וכמו שאתם רואים פה את המספרים, כשהם יגשו לספרים הם יראו בדיוק בדיוק מה זה אומר לגבי כיתות ג'. אנחנו מגיעים לשטח, אנחנו רואים פה את המוזיאון לאמנות, ומה שרציתי, זה הכיתה, זה כיתת הבסיס, בה הם יושבים, ומה שדווקא רציתי להראות לכם כאן, זה שאחד הדברים שהם מאוד מאוד עובדים עליהם בצורה רצינית, זה למידת עמיתים. למידת עמיתים, שזאת אומרת שבכיתה יושבת המורה, כאן מי שאתם רואים זאת המורה, ותכף תראו את המדריכה במוזיאון, המורה במקרה הזה יושבת עם הילדים ולומדת, כי יש לה דברים חדשים ללמוד, כי המדריכים במוזיאון הם אלו שמומחי ידע. כאן אתם רואים את המדריכה במוזיאון, היא מאוד דומה. רגע, נותנים לי הערות פה, טוב. היא מאוד מאוד דומה למורה של בית הספר, אבל היא המדריכה הראשית במוזיאון לאמנות. היא עכשיו שואלת אותם איזושהי שאלה, אופס, התלמידים לא מבינים. קופצת המורה מהחינוך הפורמלי, ומסבירה להם את זה בדרך אחרת. מה שהם רוצים להראות פה זה בעצם ההתייחסות לדרכים לפתרון בעיות, יש כל מיני דרכים לפתרון בעיות, יש כל מיני סוגי תלמידים, כל תלמיד תתאים אולי דרך אחרת. זה בעצם המסרים התת-קרקעיים שעוברים לאורך כל התוכנית. אתם יכולים לראות מה שאני מציגה פה, זה בעצם ביטוי באותה תוכנית להתייחסות לרב תרבותיות. ביום הרביעי הם לומדים את הנושא של צורה, והם עולים לתערוכות. בתערוכה הם בוחנים את הפסל הזה, שהוא מאפיין חברה מאוד מאוד מסוימת, יש לה כמובן נציגים בבית הספר, ואת עבודת וידאו הזאת, שזה עבודה של אומנית מקסיקנית ממקסיקו, אני חייבת לומר, כמובן שרוב התלמידים הם מקסיקנים, הגיעו ממקסיקו. מה שהם רוצים להראות פה מעבר לזה שהם לומדים שני מימדים ושלושה מימדים, והם לומדים בלנס וכו', זה שהבחירה המושכלת היא לבחור במוצגים שמשקפים רב תרבותיות. המוזיאון בעצם מכבד אומנות ותרבות של תרבויות רבות. שוב פעם, יש פה הרבה מאוד מסרים בעומקים כאלה ואחרים. והנה למידה חוץ כיתתית, הם יצאו במסגרת הטיולי כוכב לפארק עצמו, בפארק עצמו לוקחים אותם לפסלים של ניקי דה סמפל, הפסלים האלה דרך אגב הגיעו אחר כך לארץ, לגן החיות התנ"כי, על הפסלים האלה הם בעצם מיישמים את מה שהם למדו ברמה של צורה, צבע, טקסטורה, אבל הכל תוך כדי משחק, ותוך כדי אינטראקציה חברתית מאוד מאוד מסוימת ומענגת. אז בעצם הם רואים, הם יוצאים החוצה והם רואים איך הדברים האלה באים לידי ביטוי בחיים. כל הדברים האלה, מה שאני מראה לכם בעצם מבית הספר, כרגע זה עדיין מהחוברת שהמורים מקבלים. התוכנית השנייה שמתקיימת במוזיאון לאומנות, זה תוכנית שקשורה ללימודי ההיסטוריה. תלמידים בכיתה ג' לומדים את כל מה שקשור בדרך המשי, שזה בעצם נסיעה של סוחרים על גמלים, מסין ועד טורקיה, כשהם עוברים בכל מיני ארצות. אוקיי. עכשיו, התלמידים יהיו שבוע במוזיאון, כל יום זה ארץ אחרת. ביום הראשון עושים להם, זה היום השני, אבל ביום הראשון עושים להם איזושהי היכרות עם הנופים, עם כלי תחבורה של אותם שיירות, הם לומדים על גמל, הם יראו תמונות של מדבר, הם יכירו את הדמויות של הסוחרים, הם יעלו אחר כך למוזיאון, הם יראו במוזיאון גמל, שמאוד דומה לגמלים הספציפיים שהשתמשו בהם באותם שיירות, הגמל הזה הוא פרי התקופה והם היו מוכרים אותו, כמרצ'נדייז במהלך הנסיעה שלהם במקומות שונים, הם יקבלו אחר כך, הם ילמדו טבע,
זאת אומרת, הם לומדים את כל מה שקשור בגמל, כל ההתנהגויות שלו, הטמפרטורת הגוף שלו, הכל במסגרת הזאת של התוכנית במוזיאון, הם ילמדו לצייר גמל, כששוב, אני לא מראה לכם איך הם הכניסו גיאומטריה, אבל הם הכניסו גיאומטריה בצורה מאוד הרמונית, והם משתמשים בידע שלהם בגיאומטריה כדי ללמוד לרשום גמל. בסוף כל יום הם מקבלים ג'ורנל, לכל ילד יש את היומן שלו, זה יומן נסיעה, יש לזה זמן מאוד מוגדר, וכל יום בעצם לימודים הם כותבים וכל פעם בסוגה אחרת. פעם זה יהיה יומן מסע, פעם זה יהיה כתבה עיתונאית, פעם זה יהיה מכתב געגועים, כך שרוצים בעצם להכיר להם סוגות ספרות מגוונות. כאן אתם יכולים לראות את המפה, הם ילמדו גיאוגרפיה במסגרת התוכנית הזאת, זה המפה שתלויה להם על הקיר, זאת מפה שהם יקבלו כל אחד בעצמם, הם באמצעות לימודי המתמטיקה שלהם ילמדו קנה מידה, הם יצטרכו גם לחשב חישובים, הם ילמדו על שושנת הרוחות, הם יצטרכו בעצמם להראות איך מסמנים אואזיס, מדבר וכו' וכו', ככה הם לומדים בעצמם מקרא המפה, ואחד הדברים החשובים, כלכלה. אז בכל אחד, אתם תראו, אני את ההדהודים של הדבר הזה, אבל בכל אחת מהתוכניות, או ברוב התוכניות, בסופו של דבר יהיה להם איזשהו משחק, שהם יתוודאו דרכו לצורת כלכלה באותה תקופה. אז במקרה הזה, הצורת כלכלה הייתה חפצים תמורת כסף, אז נניח, ומשחקים ככה בקבוצות, זה תחרות, מי בסופו של דבר יש לו הכי הרבה רכוש כמובן, אז למשל, אם הם מוכרים אם הם מוכרים גמל, הם יקבלו 50 מטבעות וכו' וכו', משחק מאוד מענה, מה שחשוב שהם לומדים קונספציות שקשורות בכלכלה. עוברים לגן חיות. בגן חיות אתם יכולים, יש תוכנית בפני עצמה, אני לא אכנס אליה, אבל גם תלמידים נמצאים שם 3 שבועות, אבל אני אראה לכם את ההדהוד של התוכניות אחת בתוך השנייה. אז אחד הדברים שאותם תלמידים יעשו בגן החיות, זה יבקרו את הגמל. חשוב לי לומר, מה קורה כאן? קודם כל, התלמידים האלה שבאמת הביטחון העצמי שלהם בדרך כלל לא גבוה, הם מקבלים, הם VIP, הם VIP לאורך כל התוכנית, וככה מתייחסים אליהם בכל המוזיאונים. המדריכים, האורחים, הם לבושים בתלבושת אחידה, כאן קצת קשה לראות כי הם ממילים, יש להם טאג, מבקר, והם נכנסים מאחורי הקלעים, כמה שיותר קרוב. אז כאן באמת הם פוגשים את הגמל, והם פוגשים את מי שאחראי לגמלים במוזיאון, כשמה שאומרים להם, מעבר לזה שהם יישמים את כל מה שהם למדו, שמי שהם חושבים פה שבעצם לוקח את הגמל הזה לטיולים, לא, הוא היה צריך לעשות דוקטורט בתחום המאוד ספציפי הזה של יונקים, כדי להגיע לעבודה במוזיאון וכדי להיות אחראי על הגמל, וככה בעצם נותנים להם להיפגש עם המון אנשי מקצוע ומעודדים אותם להמשיך בלימודים אחר כך. הנה, בגן חיות, הגן חיות הוא חלק מהפארק, זה הגן חיות הכי גדול נדמה לי בארצות הברית, הוא מאוד רציני, הוא סופר מקסים, וכאן אתם רואים את הילדים מנווטים. הם למדו מפה, הם למדו מקרא מפה, וכאן הם מנווטים בגן החיות לפי כל מה שהם למדו. בכיתה של גן החיות, בין היתר הם ילמדו על אדפטיישן, זאת אומרת, איך היה במהלך האבולוציה שלה משתנה בהתאם למקום החדש שאליה יגיע. הם מדברים על גמל במקרה הזה שצריך עדיין לשתות הרבה מים במדבר וכו' וכו'. מה שרוצים להגיד להם בעצם מעבר לזה, זה שגם הם עוברים סוג של אדפטציה. לא אומרים להם את זה כמובן בצורה מפורשת, אבל כן, כולנו במעברים מהסוג הזה, חיות, אנשים, עוברים סוגים שונים של אדפטציה. אתם יכולים לראות כאן למידת חקר, זה זוחלים וכדומה. הם עושים עכשיו מחקר, הם ממש לומדים איך עושים מחקר מקצועי לעילה ולעילה, כמו שחוקר לומד באוניברסיטה, והמשימה שלהם כאן תהיה לספור כמה צפרדעים יש במקום הזה.
והם מתחלקים לקבוצות והם מתחילים לספור, זה נורא נורא מצחיק, וזה מאוד מאוד מענה. הם מתחילים, כל אחד סופר בפני עצמו את הצפרדעים, ואז שואלים אותם כמה צפרדעים יש. כל אחד יש לו מספר אחר. ואז אומרים, זה מחקר, זה צריך להיות מדויק, ומבינים שבמחקר לא תמיד בפעם הראשונה מקבלים תוצאה חד משמעית, וצריך כמובן לעשות ניסויים נוספים, ורק ככה המחקר מקבל תוקף. זה הכיתה של המוזיאון. במקרה, אתם יכולים לראות את הכיתה כמובן, מאוד מאוד צבעונית, מאוד אוריינטד הנושא, זאת המדריכה מהמוזיאון, אתם יכולים בכל כיתה, בכל מוזיאון יש הרבה מאוד ספרות בהתאם לסוגות הספרותיות השונות. כאן אתם יכולים לראות כמובן גם גלובוס, תמיד תהיה אוריינות שקשורה לאזור, למפה כזו או אחרת ולאפיונים גיאוגרפיים, ויש אורח, שזה נחש, נחש אמיתי. זה מה שנקרא Object-Centered Learning, הדבר הזה שהוא החפץ במקרה הזה עומד במרכז, אבל ההתרגשות ובאמת האירוע הרגשי שהילדים פה עוברים מעבר ללמוד על החלקים והתכונות שלו, היא באמת לא תתואר, וזה כמובן מקדם למידה מאוד מאוד משמעותי. אוקיי, אנחנו עוברים למוזיאון ההיסטורי, המוזיאון ההיסטורי בסן דיאגו, נותן נקודת מבט פרשנית על החברה בסן דיאגו. החברה בסן דיאגו הייתה בזמנו ברובה מקסיקאית, הארכיטקטורה הייתה מקסיקנית, הפארק בנוי בעצם על יסודות של ארכיטקטורה מקסיקנית, מונומנטלית, ובואו נראה את הכיתות רגע במוזיאון ההיסטורי. אז יש לנו אורחים בכיתות, שברגע שהם לא ממש משמשים את המוזיאון, אז הם יורדים לכיתה. אלו היו אחרים, אחרים לנצר כמובן את האוכלוסייה האינדיאנית. ויש לנו, כאן אתם רואים את אחת המתנדבות שתקבל כסף תמורת זה שהיא עוזרת בפרויקט, והיא בחורה שתלך ללמוד קוסמטיקה. אבל דואגים להם. והנה פה בכיתה שלומדים על השיחה, אני אקח לגימת מים, שלומדים על ההיסטוריה של סן דיאגו, היסטוריה בעצם של רוב אבות אבותיהם של התלמידים, מוצגת מפה אחרת, במקרה הזה מפה פיזית. הם ילמדו עליה אחר כך. רב תרבותיות במוזיאון ההיסטורי. מתחיל בזה שבאמת הם שמים דגש על מה זה תרבות. תרבות זה שפות, אתם יכולים לראות כאן את הלוח. תרבות זה, כמו שהם כותבים פה, the way people live and believe. תרבות זה tradition, תרבות זה, כאן רואים, מראים חגים, זה חנוכה. איך הם אוספים בעצם את כל זה? הם שואלים את הילדים. כל ילד מספר באיזה שפה הוא מדבר בבית, מה, באיזה חגים הוא חג, וכו' וכו' וכו', והם עושים רשימה. אז הם מדברים על זה גם ברמה של מה זה תרבות, גם ברמה של מה כולל את תרבות, וגם ברמה שהם בעצם רואים איך כל אחד יש את התרבות הייחודית שלו, במסגרת המושג הזה שנקרא תרבות. שוב פעם, למידת חקר במוזיאון, התלמידים מקבלים חפצים, שמותר לגעת בהם, אבל חפצים מהמוזיאון, הם מקבלים תפסים מאוד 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 מקצועיים של איך עושים מחקר, הם עובדים פה בקבוצות, הם צריכים למדוד את זה, הם צריכים לצייר את זה, הם צריכים לנסות לנחש במה מדובר, ובסופו של דבר הם מציגים את העבודות, המוזיאון בנה לכבודם ארון במוזיאון, והם מציגים גם את היצירות, זאת אומרת את האובייקטים וגם את עבודות החקר שלהם. כל הקהל בעצם יכול לעבור, כשהוא עובר הוא רואה את זה, אין ספק שזה מאוד מעלה את הביטחון העצמי שלהם ואת ה-self-esteem, לפעמים מילים, תסלחו לי, לפעמים הן נורא מדויקות לי. הלאה. במוזיאון ההיסטורי הם משתמשים בין היתר בספרייה. הם מורידים את הילדים לספרייה. אתם לא, כן, רואים, כל הילדים מתרגשים ולובשים כפפות לבנות. כי בספרייה לא נוגעים בדברים בלי כפפות. והם, כל אחד מקבל תמונה, וקשה קצת לראות, אבל זו תמונה של אבות אבותיהם לא מזמן, לפני 100-150 שנה. המקסיקנים עם כל התרבות שלהם, והם צריכים לעשות מחקר על התמונה.
ומה שהכי, הכי, הכי אותי באמת הסעיר, ממש, אני הסתובבתי שם, אני נסערת, זה זה שבשלב האחרון בעצם של הלמידה בספרייה, הם מזמינים את, את מי שעשה את מחקר, במקרה הזה זה זוגות, את זוג התלמידות האלה, והם מלמדים אותם לעשות פרזנטציה. צריך להבין שתלמידות מקסיקניות שמגיעות לארצות הברית, בשכונה שהן נמצאות, לא מרימות את הפנים כשהן מדברות. הן מדברות עם הראש מורכן. כאן בעצם מה שרוצים לעזור להם כשהם לומדים לעשות פרזנטציה, זה איך להשתלב בחברה האמריקאית. איך באמת כשהם רוצים להציג דברים, גם כשהם בבית הספר וגם כשהם באוניברסיטה וגם כשהם מגיעים לרעיונות עבודה, מכשירים אותם להיות אזרחים עם יכולות. כאן אתם רואים את הכניסה, איך הם עומדים, באמת יש, זאת המדריכה של המוזיאון. וגם כאן במוזיאון ההיסטורי הם לימדו כלכלה. במקרה של התקופה הקדומה בסן דיאגו, אז בכלל עוד לא היה כסף. הם עשו סחר חליפין, הילדים בין היתר יעשו סחר חליפין. הם יחליפו צדף מדהים ביופיו, תמורת קד, ואז מתחיל דין ודברים, כמה עולה הצדף הזה, אם הוא בכלל יכול להרשות לעצמו. שיטת מסחר מסוג אחר, ותמונה אחרונה מהמוזיאון ההיסטורי, כאן בספרייה אתם בעצם יכולים לראות את כל הצוותים שמשתתפים, לא את כולם אבל את רובם, מנהלת סקול אין דה פארק, שהמשרדים שלהם יושבים בפארק, המורה של התלמידים מבית הספר רוזה פארקס, חוקר מהאוניברסיטה, התלמידים כמובן שעושים את המחקר, והתלמידים נערים שמקבלים את המלגות, שמאוד מאוד רציניים. מי שעוד יש ולא רואים אותו כאן, זה מתנדבים מבוגרים מהקהילה, שהם מאוד מאוד נאמנים לתוכנית הזאת, וגם יש להם תפקידים מאוד ברורים, וימים ושעות ברורים. הכי חשוב להגיד זה שהתלמידים האלה כל הזמן מחייכים. הם מאוד מאושרים, הם מאוד מאושרים מהפעילות, מהשהייה, מהלמידה, הם באמת עוברים חוויה שאני שוב אומרת, לנו כמוזיאון יש פריבילגיה להעביר את התלמידים האלה. צריך לזכור כל הזמן את היכולות המאוד מאוד מיוחדות שלנו. מנכסת את זה לעצמי כמובן גם. אני עכשיו אראה לכם כמה יישומים שעשיתי כשחזרתי לארץ, עבדתי, ניהלתי שתי מחלקות חינוך, אחת במוזיאון נחום גוטמן, השנייה במגדל דוד, ונתחיל עם מוזיאון נחום גוטמן. אחד הדברים הראשונים, הגעתי עם מלאת אנרגיות, מיד עשיתי שיתוף פעולה בין מחלקת החינוך של המוזיאון, כמובן כל פרויקט מקבל את ברכת ההנהלה, עם מועדונית לילדים ביפו, שכבה סוציו-אקונומית נמוכה, רב תרבותיים, נוצרים, מוסלמים, יהודים, משפחות מאוד מאוד קשות, המועדונית הזאת נותנת להם מעטפת אחר הצהריים, ואנחנו מגיעים לשם. מגיעים לשם עם תוכנית שבועית שמתפרסת לאורך כמה חודשים, ובין היתר מלמדים אותם על יפו, אבל יפו מנקודת המבט של גוטמן, העליזה, המאוהבת, השובבית, באמת יפו שהוא כל כך אהב והריץ. בשביל להגיד להם, אתם גרים ביפו, זה לא רק שכונת מצוקה כמו שאתם מכירים, יפו היא עיר שמאוד מוערכת. אחר כך את זה הם ימשיכו כציור ויעשו פוסטר של עצמם, גם כאן הצוות שכולל צוות חינוכי מהמוזיאון וצוות של המועדונית הוא צוות רב תרבותי, כך שאם יש איזושהי בעיה שפתית או פתרון בעיה תרבותית, יש לנו תמיד מענה. כאן מי שמכיר רואה את טלי תמיר, היא הייתה עוצרת ראשית במוזיאון נחום גוטמן כשעבדנו, הייתה לנו עבודה משותפת באמת מצוינת, וכאן טלי מגיעה לבקר את התלמידים במועדונית. על כל המשתמע. בקיץ עשינו לילדים האלה קייטנה במוזיאון, עקרת יפו. שוב, כל יום, נושא אחר, יום אחד רחובות, יום שני אנשים, יום שלישי תחבורה. זה התקיים במוזיאון, ובטיולים שלנו, זה מדריך מהמוזיאון, עשינו גם, הימים היו בטיולי כוכב, כאן ביום של תחבורה יוצאים החוץ לנווה צדק, ונפגשים עם תחנת הרכבת. זה באמת המקום שבו הייתה תחנת הרכבת, בזמן הטורקים ביפו.
ויש כמובן את הגמלים. ממש השפעתי, אבל באמת ביפו באותה תקופה היו גמלים. אז הם מכירים את האיור הזה של נחום גוטמן, שיפו ברקע והילדים שנוסעים על גמלים. ובסוף הקייטנה, במהלך הקייטנה ובסוף הקייטנה, כל יום כמובן הם כותבים יומן יפו רב תרבותית, ובסוף הקייטנה אנחנו מזמינים את הקהילה, אלו שהגיעו, ועושים תערוכה עם כל מיני דברים, בין היתר מציגים את היומנים שלהם. ושוב אני מראה לכם, ילד מאושר זה ילד במועדונית, זה ילדים שחווים חיים מאוד מאוד קשים גם ברמת היומיום. ולראות את הדבר הזה זה באמת משמח, וזה לא רגעי. לא תפסתי אותו, אוי, בשנייה של חיוך. ככה נראה הפרויקט רוב הזמן. מה שאני מראה לכם עכשיו, אחד הדברים שלי היה כמובן מאוד חשוב, זה לחשוב יצירתית איך המוזיאון יכול לפרוץ גבולות. גם ברמה הפיזית ומעבר לטיולי כוכב בסביבה המקומית. לצורך זה פיתחנו כמה תערוכות נודדות. אני אראה לכם פה שתיים. אחת הייתה שייכת, עשינו אותה במיוחד לפרויקט שהגענו לפריפריה, ל-30 גני ילדים. הפרויקט הזה כלל כמובן את התערוכה הניידת שלנו, שהגענו לגני הילדים, הכל מעוצב על ידי מעצבים בוגרי בצלל, באמת התייחסנו לכל דבר בשיא הרצינות, השפה הילדית, כל מיני משחקים, זה קריות ישיבה וגם משחקים, שגם דרכם הם עומדים על תחומים שונים שקשורים לגוטמן. הפרויקט התחיל בזה שכמובן גיבשנו חזון, חברנו לקרן שמממנת פרויקטים מהסוג הזה, היו לנו ישיבות צוות משותפות של צוותי החינוך, של הגנים וצוות החינוכי במוזיאון, הגננות היו בגן, פיתחנו שתי חוברות מאוד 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 יצירתיות ואבות לגננות לעבודה במהלך השנה, שהם יוכלו בעצם לחבר את הנושאים השונים שהם מלמדים ליצירות של גוטמן, באמצעות היצירה. אז אם הם בחרו בחנוכה להראות גוטמן, היו להם ציורים של גוטמן בחנוכה, ואם הם למדו על צבעים, אז היה להם דף מיוחד שמראה את גוטמן דרך הצבעוניות שלו. כמובן שבסוף, שבר אולי חשובים, כשאנחנו הגענו נגיד למצפה רמון, לא עברנו בין הגנים. הגנים הגיעו אלינו, אנחנו התמקמנו בספרייה המקומית, או במרכזים קהילתיים במקרה אחר, ופשוט 5 גנים הגיעו במהלך היום, וזה היה מאוד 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 מוצלח. התערוכה הזאת שאתם רואים, זה פיתחנו ממש תפאורה כמו בתיאטרון, זה שני לוחות כאלה, תלת מימדיים, שיש עליהם 4 ציורים, בכל צד יש 2 ציורים, יש 2 לוחות, כל לוח מספר סיפור שונה על גוטמן, במקרה הזה זה תל אביב של גוטמן, והם שימשו אותנו להמון המון המון אירועים ופרויקטים שעשינו מחוץ למוזיאון. חשוב לי להגיד שרוב הפרויקטים הם פרויקטים ארוכי טווח, הם באמת עם כל האנשים המקצועיים שצריכים להיות מעורבים כדי שהפרויקט יהיה מיטבי. הרבה פעמים עירבנו כמובן את משרד החינוך, כאן זה היה מעורבות מאוד הדוקה של מפקחות החינוך לגיל הרך. בואו נעבור הלאה. דבר נוסף שרציתי באמת להדגיש, שרוב הפעמים לא ויתרנו על ביקור במוזיאון. הילדים מהפריפריה שהגיעו אלינו, גני הילדים הגיעו עם ההורים, אני יכולה לספר לכם שאחת האמהות הייתה בקריז, אמא מסוממת שהתעלפה לנו במוזיאון. אבל האמא הזאת הגיעה למוזיאון עם הילד שלה, וזה הדבר המאוד מאוד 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 חשוב ומרגש בעיניי, מעבר לכל הדברים האחרים. מה שעשינו כאן, היה לנו מאוד חשוב באמת להגיע לאוכלוסיות שונות, גני ילדים בפריפריה היו גני ילדים יהודים, במקרה הזה שוב חברנו לקרן מסוימת שמטפלת בין היתר ביישובים הבדואים בגליל, הגליליים, הבנו שאחד הבעיות של בתי הספר שם, במקרה הזה זה טובא זנגריה, זה הזנחה מאוד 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 גדולה של בתי הספר, חלקם אפילו לא היה להם שירותים בנויים בתוך הבית ספר, וזה כמובן משליך על היחס של התלמידים בכלל, ללימודים, להוראה, לכל ההתנהלות החברתית שלהם, סליחה.
גם כאן היה פרויקט מורכב, הם לומדו על גוטמן, שוב פעם מורים שלהם ומורים שלנו, סליחה, אבל הפרויקט הסופי היה פרויקט שבו אנחנו טיפלנו בעצם באסתטיקה של שני בתי ספר, לקחנו את הנופים הגליליים של נחום גוטמן, עשינו מתווה של, אתם לא רואים אותו כאן, אבל שני מתווים בכל בית ספר, הילדים היו צריכים להכין ולנקות ולצבוע ולסייד קיר, פה אתם רואים את, את, את הנופים הגליליים בעתיד, אבל זה מבוסס על ציורים של גוטמן. הקיר השני יהיה בו נופים גליליים שהם מהעבר, עוד יותר מבוססים על ציור של גוטמן, ובמקרה הזה אתם תראו, הילדים שהיו קודם בכיתות ראו כל מיני ציורים של גוטמן, הם ציירו בעצמם דברים שהם התרשמו, הם מכניסים לציור קיר את הציורים הקטנים שלהם. אנחנו מקבלים ציור אחד מאוד אסתטי, משולב, עם הרבה מאוד התרגשות והזדהות של התלמידים. אתם רואים פה את מנהל בית הספר שאין איתו בקשר, מאוד הדוק. אני יכולה לספר לכם שהוא סיפר לי אחר כך שילדים מביאים תלמידים לראות את בית הספר. שוב, זה דברים שכמובן מאוד מאוד משמחים. אותם לצערי לא הצלחתי להביא למוזיאון, אבל אני יכולה לספר לכם שכל התורמים של הקרן כן הגיעו למוזיאון, ובין היתר הם עשו אירוע מאוד חגיגי, ולקחו חלק מהתמונות של התלמידים, והגדילו ומסגרו בצורה מאוד איכותית, ומכרו את זה במחירה פומבית לאותם תורמים, כדי שיהיה כסף לעוד פרויקטים. כל דבר כזה משליך באמת להמון המון המון כיוונים. כאן אתם רואים שיתוף פעולה שעשינו עם תיאטרון אורנה פורט, לילדים ולנוער. התיאטרון הגיע אלינו ואמר, אנחנו רוצים לעשות הצגה על נחום גוטמן. גם על ההצגה עבדנו ביחד, אנחנו כמומחי התחום, והם כמומחים בכל מה שקשור במתודולוגיה ועשייה תיאטרונית לילדים. בסופו של דבר נכתבה הצגה, ואנחנו, התפקיד שלנו היה לנסוע לבתי הספר שמזמינים את ההצגה ולעשות להם הכנה להצגה. ובסופו של דבר הם הגיעו כמובן להצגה וגם למוזיאונים. מה שאתם רואים כאן זה את הקיר שבו אנחנו מלמדים, זה בעצם המקום, הסטודיו של גוטמן שמוצג במוזיאון, ששתלנו בו כל מיני דברים שמספרים על גוטמן, סבתא שלו ויפו וכו'. זאת העיר תל אביב, הם בהצגה הראו את גוטמן, זה יהיה בין היתר הסיפור הביוגרפי שלו, וזה הסיפור התל אביבי שלו. ואנחנו בעצם מלמדים אותם איך לוקחים ציור והופכים אותו להצגה, כשהתלמידים הם חלק אינטגרלי מהלמידה. ואז לקחנו בעצם ציור מתוך לו בן גול ומלך זולו, שרואים שם את נחום גוטמן ואפריקאים ועוד כל מיני תיילנים בסירת קנו כזאת שהם שתים ורואים את הדגים למטה, והפכנו את זה, הנה עשינו תפאורה של ים, ואביזרים של הדגים, היה ילד שהיה לו פרוז'קטור, היו שירים, את הקצב למשל נתנו התלמידים, היו להם מטפחות שחילקנו להם, כשהים סער הם הרימו מטפחות כחולות, כשהים היה רגוע הם הרימו מטפחות צהובות, וככה הילדים הגיעו עם מוכנות, זה היה חלק כמובן מההכנה, עם מוכנות מסוימת להצגה. פרויקט שעשינו עם בית ספר יסודי בסביון, שוב הגיע אלינו בקשה, פותחים בסביון, עושים בסביון שביל, שנקרא שביל קליפות התפוזים, בבקשה תיכנסו אלינו לבית הספר, אנחנו רוצים לעשות יחד איתכם פרויקט. שוב עבודה עם המורים, וניסיון לראות איך הספר שביל קליפות התפוזים יכול להיכנס לכל מיני מקצועות, זה מה שעשינו. אבל בין היתר הגענו למוזיאון ובנינו תערוכה. שוב, הילדים התבקשו לנקות ולהתייחס בכבוד לחלל, זה כיתה שהוסבה לתערוכה. הצענו שם קצת תמונות שוב פעם להיכרות עם גוטמן, את כל האיורים מתוך הספר שביל קליפות התפוזים, התייחסנו לתערוכה הזאת כאל תערוכה לכל דבר. טלי דרך אגב הייתה זאת שבאה והעירה הערות לאיך תולים תערוכה. הצגנו אביזרים שמופיעים גם בספר וכמובן מאותה תקופה, סמובר מופיע באחד מהציורים של סבתא של
גוטמן. ומה שאתם רואים פה זה אותי, מלמדת אותם, בעצם את התלמידים להדריך בתערוכה. לא אנחנו הדרכנו את התלמידים, תלמידים הדריכו תלמידים. זה נגמר ביום סי, שהגיע הבן של נחום גוטמן, ועשו סדנאות יצירה בהקשר של גוטמן, והרבה מאוד דברים אחרים. שוב, הדברים האלה, אתה לא יודע לאן הם התגלגלו. בסוף הגיע לבקר אותנו במוזיאון, שהוא גם היה בעצם בטקס חניכה, היינו בטקס חניכה של השביל, שהוא מאוד נחמד, והיה שם גם ראש המועצה, ואני אמרתי לו, תשמע, אתם אוכלוסייה פריבילגית, הם שילמו לנו על הפרויקט הזה, נשמח אם תוכלו לתת לנו סכום כסף זה, כדי שנוכל להגיע לאוכלוסיות פחות פריבילגיות. וזה קרה. וזה קרה נורא בקלות ונורא בטבעיות ועם המון המון רצון. צריך תמיד לחשוב על הדברים האלה. הם באמת הופכים להיות מאוד פשוטים במקומות האלה. זה אותה כיתת מוזיאון, הם לומדים פה עם מנהלת בית הספר שיעור בהיסטוריה. את הדגמים האלה של תל אביב הקטנה וגימנסיה הרצליה אנחנו הבאנו איתנו. ונעבור למגדל דוד. נראה רק איפה אנחנו בזמן, וואה. אין הרבה זמן, אבל גם במוזיאון מגדל דוד הקפדנו שתמיד תהיה למידה חוץ כיתתית. אם התלמידים לומדים על חיילים, בואו נגיד לומדים על הצבא הרומי בבית הספר, כשהם מגיעים למוזיאון אז הם מטפסו כמו חיילים, בדיוק כמו החיילים, באותם הדרגות שהחיילים טיפסו. פשוט זה לא, להם זה קצת יותר פשוט, כי הם רק לוקחים חרבות כאלה מאיזה... מאיזשהו חומר ספוגי ואת הכובעים שלהם, אבל הם צריכים לדמיון איך נראה באמת להרגיש, איך נראה חייל בפועל. אז יש פה למידה חוץ כיתתית, יש פה ילדים, ילדי גנים, גם פרויקט משותף שלנו ושל של הפיקוח על גני ילדים. גני ילדים הגיעו אלינו למוזיאון לכבוד יום ירושלים, הם עשו כל מיני פעילויות ובין היתר הם עמדו כמובן ליד החומה, והחומה היא ענקית והאבנים הן ענקיות, ואז הכנסנו אותם לחלל, עשינו ג'ימבורי בצורה של איזושהי מצודה מאותה תקופה, הילדים בעצמם בנו את הג'ימבורי, ואז הם ישבו בפנים ושרו שירים לכבוד ירושלים. שוב, זה היה למה שנקרא למידה חווייתית במוזיאון, עם כל מה שקשור שאנחנו יודעים לביטויים שקשורים בתיאטרון, שימוש בתיאטרון במוזיאון, שימוש במשחקים במוזיאון, שימוש בתחפושות במוזיאון, באנגלית זה יותר קל, זה play, game ו-theater. את כל הדברים האלה השתדלנו באמת לשלב. זו תוכנית רב תרבותית, הזמנו גני ילדים מהאוכלוסייה הערבית במזרח העיר, תלמידים נוצרים וערבים, ותלמידים יהודים. זה היה פרויקט שבעצם באמת רצינו להעביר מסרים רב תרבותיים באמצעות הסיפור של המקום והמיקום המיוחד. זה התחיל בצוות שלנו שהגיע לגן ועשה להם הכנה. זה המשיך בביקורים במוזיאון, שכל ביקור במוזיאון, הם ביקרו בשלושת החדרים המרכזיים ששמרים את התקופות המפוארות ליהדות, סליחה, לנצרות, ליהדות ולאסלאם, כיבדו אותם וערכו אותם שחקנים, הם כולם שחקנים ערבים דרך אגב, שהתחפשו למי שמנהיג את הקהילה הדתית, הם ברכו אותם, הם ביחד דיברו על המבנה, והם ראו בעצם שלכל הדתות יש מבנה, שיש לו סממנים דומים, הם דיברו על הספר הקדוש, הם דיברו על הכנסת אורחים, הם דיברו על בן אדם לחברו, כל אחד בייחודיות שלו, אבל כל הנושאים היו אותו דבר, אז כאן אתם יכולים לראות באמת את... כאן זה באמת מסגד דרך אגב. נמשיך הלאה. גם מובן היה סיום מאוד רציני, אני לא אתעכב עליו. קירות מדברים, אחד השיאים שלנו, זה פרויקט שבעצם היינו הציפור שמבשרת על תוכנית למידה חדשה, חדשנית, שהגיעה לארץ ונקראת PBL, זה למידה מבוססת פרויקטים, היא היום מעוגנת מאוד מאוד חזק במשרד החינוך, רשתות מאוד גדולות של בתי ספר התמיעו אותה, יש גם בית ספר של, זה נקרא הייטק היי, זה גם פרויקט שהגיע מסן דיאגו. יש לכם לינק לפרויקט הזה, זה פרויקט שעשינו, אין לי זמן לדעתי להראות את
אם יהיה זמן אני אראה לכם אחר כך את הסרט, זה סרט, אבל תקבלו את הלינק, ההרצאה המוקרנת. בגדול זה פרויקט שמבקש שילדים בבתי הספר ילמדו בדיוק כמו בעולם של המבוגרים, כמו שעושים כל פרויקט בהייטק, ככה הם צריכים כל נושא שהם לומדים, לעשות פרויקט מההתחלה של מחקר, דרך גיוס כספים וכו' וכו' וכו'. כשיש, הם שמים היבט מאוד משמעותי להיבט החזותי, בכלל בית הספר שלהם בסן דיאגו בנוי כמו משרד הייטק עם חללים, עם כל מה שזה אומר. אז עשינו פרויקט כזה מאוד מורכב עם תלמידי כיתות, כבר לא, נדמה לי שכיתות ח' בבית הספר מאוד טוב בירושלים, וגם בית ספר שעבור, תוכנית שעשינו את התוכנית ביחד, צוותי חינוך, עברנו בין בית הספר למוזיאון, כשהילדים בעצם עשו מחקר על ירושלים, הם התפצלו לקבוצות קטנות של התקופות, הצמדנו להם מדריכים לכל קבוצה, מדריכים נתנו להם חומרים ביוגרפיים על כל תקופה, הם לימדו אותם את הפרשנות של המוזיאון בחדר התקופתי, יצאנו איתם לרחובות המסוימים של כל תקופה באגן הקדש, ובסופו של דבר ביקשנו להעצים את המורה לאומנות בבית הספר, שחשב, אני תמיד חושבת שלמורה לאומנות יש תפקיד מרכזי בבית הספר, הכשרנו אותה בעצם להיות האוצרת של התערוכה, זה המוצר הסופי, גם בהייטקאי תמיד יש להם מוצר סופי, כל קבוצת תלמידים התבקשה לבנות מודל של מבנה מהתקופה. שוב, עבודת חקר, עם המורה לאומנות, מורה לאומנות שעבדה כעובדת עדיין כמדריכה גם במוזיאון ישראל, רמה מאוד מאוד גבוהה, וזה נגמר בזה שהתלמידים הביאו את המודלים היו מאוד גדולים, הם הציגו אותם במצודה, הזמנו את כל הקהילה, את החברים שלהם מבית הספר, את ההורים, כמובן צוותי חינוך, את המפקחים, ומאוד מרגש היה, הגיע לשם גם האיש קישור של הייטק היי בסן דיאגו לפתיחה הזאת, אפילו נתן לי אישור להגיד שזה בהשראת הפרויקט. אז תסתכלו, זה מאוד מעניין, הסרט באמת מראה גם בפועל איך עשינו את הפרויקט, וגם מושגית, אתם תראו שהכנסנו באמצעות איורים, איך זה בנוי בדיוק כמו שדיברתי איתכם במקומות האחרים. הלאה. אוי, זה יפיל לי את הסרט. רגע, אני לא רוצה שיפיל לי את הסרט. לא, זה 7 דקות הסרט. לא, נראה דקה. טוב, נראה דקה. מוזיאון מגדל דוד שוכן בתוך מצודה, כיכר מרמורה. מגדל דוד, אתם מכירים? סמוך לשער יפו. בואו נראה רגע משהו בסוף. על הדף של המוזיאון. אתם רואים פה את האנשים? הכל הוא אמיתי לגמרי. הילדים מציגים את המודלים? אנחנו לא רואים את הסרט. ידע, זאת אומרת, זה לא רק עבודה בידיים, תעשו איזה תערוכה, צ'יק-צ'אק, שילוב של ידיים, ספר. לא רואים את הסרט. שאפשר לשנות את האנגלית במדינתנו. לא רואים את הסרט בכלל. משתף את השינויים שלך. רואים? טוב. זהו, לא, זאת לא השיקופית, זה הסרט. מה השיקופית? נראה לי כדי לראות את הסרט, תצטרכי לעשות סטופ שייר, ואז... כן, אוקיי, אני אעשה את זה. יש פה לינק לסרט. כן. או שתצטרכי לנו אחרי זה. אני אכתוב את זה בצ'אט. בסדר, אוקיי, אני אכתוב בצ'אט. ולסיכום, מוזיאון נחום גוטמן, שוב פעם, כלכלה בירושלים, איך נראתה הכלכלה כשאותם עולי רגל לבית המקדש הגיעו לפאתי רחבת הרחבה של בית המקדש, והיו צריכים לקנות מגבות למקווה וכבשים וכו' וכו', וכאן הם ממש מגיעים, יש לו שם, אני לא זוכרת, לאותו כספר תקופתי, ומתנסים בדבר הזה. אחרי דבר, כמעט עומדת בזמנים. מה צריך לחשוב כשחושבים על פרויקט מהסוג הזה? קודם כל ראיתם בפרויקטים שלי, אני לקחתי כל פעם חלקים את העקרונות, אבל אי אפשר לעשות פרויקט כזה ברוחב יריעה כמו בסן דיאגו. בהחלט אפשר לקחת חלקים משמעותיים. פרויקט כזה צריך חזון ותקציב. אני כן אומרת לכם, יש כספים בארץ ולא רק בארץ,
לכל מה שקשור בפעילות קהילתית וחברתית. צריך תוכנית עבודה מאוד מאוד מושכלת. התוכנית העבודה, כמו שראיתם, היא יצירת אמנות בפני עצמה, שצריכה להיות תפורה היטב. צריך שיהיה הדהוד, כמו שראיתם, מפה, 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 מקצוע כזה ומקצוע כזה שמשיקים לאותם דברים, הדהוד בין המורים, הדהוד בין המרחבים השונים, מאוד משמעותי ללמידה מיטבית. כמובן, כמובן שנעשים כל הזמן בדיקות של הערכה ומדידה. ולסיכום, אני רק אגב, אופס, רגע, לא משנה, זה הסוף, שיקופית אחרונה. התמהיל, נורא חשוב שיהיה תמהיל מדויק של כל הדברים, באמת ברמה המולקולרית, הכימית, הכל צריך לעבוד יחד. ואם אם עובדים בצורה מסודרת, מקצועית, מלומדת, זה עובד מצוין. לסיכום, זמן קורונה. למה אני מחליטה להתעכב על זמן קורונה? מכיוון שבאמת יש הזדמנות לחולל שינוי עכשיו, בתפיסה ובפרקטיקה החינוכית. מדברים על זה שתלמידים ילמדו במוזיאונים באופן קבוע או באופן ארעי, לא משנה. תדעו לכם שבתי ספר ומוזיאונים, הם התחילו במהפכה הצרפתית, שניהם התחילו כגופי חינוך שהיו זהים בחשיבותם, לאט לאט הם נפרדו ונפרדו ונפרדו, ויש לנו פה זמן לימוני, קשה שאפשר להפוך אותו ללימונדה מבחינתנו, ובאמת להתחיל להטמיע את החשיבות ואת האיכויות של למידה במוזיאון. בטח ובטח של למידה שהיא משותפת של החינוך הפורמלי והבלתי פורמלי. אני חושבת שיש לנו עבודה, קר נרחב לפעילות, אני שומעת כל הזמן את מקבלי ההחלטות מדברים על זה בטלוויזיה. מעבר לזה שמדברים על חללים במוזיאונים, מדברים על זה שתיפתח שנת הלימודים הבאה, אז ילדים ילמדו מיומנויות רגשיות ומיומנויות למידה ומיומנויות חברתיות, שעל זה כמובן נשמחים הרבה מהפרויקטים שראיתם פה. אז תודה רבה, זה ככה קצת מהפרויקטים וקצת באמת הפן האקדמי. שאלות? כן, תודה רבה. קודם כל, היה מאלף ומרתק. שמחה. החכמנו, אני רואה פה מחיאות כפיים. ואני חושבת שבגלל שאנחנו לא כל כך רבים, אז אפשר לוותר על הצ'אט, ומי שרוצה לשאול משהו, פשוט יפתח את המיקרופון וישאל, מה אתם אומרים? אז כן, אז מי רוצה לשאול? מוזמנים. מי רוצה לשאול? כן. מי רוצה? היי, אני קפוץ, קוראים לי דבי, אני ממחלקת חינוך במוזיאון ארצות המקרא. הלאה. ורציתי לשאול, מי היו בעצם השותפים שלך בתוך המוזיאונים? כי כאילו כל מוזיאון יש את כמובן את מצבת כוח האדם שלו, שלה, ויש גם כל מיני יחסי כוחות בתוך המוזיאונים, אז אם את יכולה לספר אולי איך את מגייסת, מחלקת עוצרות, מי בעלי התפקידים וכזה. תודה. נתחיל בהתלהבות. כשאתה בא מתלהב לאיזשהו פרויקט, ויחסי האנוש הם בריאים, אז אתה יכול לשכנע במיוחד. דרך אגב, הפרויקטים שאתם רואים, זה פרויקטים שאני גייסתי להם את הכספים, וגם כאן הגעתי עם התלהבות, ראיתי מה מלמדים, הבנתי צרכים, ראיתי שאנחנו יכולים לענות על הצרכים האלה במקומות שיש חורים, הגעתי עם באמת אמירה מאוד מאוד מושכלת, שכנעתי אותם שזה win-win situation, גם בתוך המוזיאון וגם מחוץ למוזיאון, וככה מתקדמים. זה ג'נרי או גנרי, אני חושבת שזה מוזיאון נחום גוטמן היה מוזיאון מאוד קטן, כמו שאתם רואים, הצלחתי לגייס את האוצרת בצורה יוצאת דופן, אני ממש התפעלתי פעולה גם באוצרות של התערוכות בתוך המוזיאון, התייעצה איתי, ובכלל, הוא היה מוזיאון קטן, מחלקת חינוך מאוד התרחבה, בגלל באמת שהדברים האלה מאוד הצליחו, וקיבלה קרדיט מאוד גדול,
במוזיאון מגדל דוד, שהיה כמובן כבר מוזיאון הרבה הרבה יותר גדול, עם בעלי תפקידים ספציפיים, אז כמובן כשמדובר בכספים נעזרים בסמנכ"ל כספים, וכשמדובר בשיווק, אני מדברת אופטימלית, לא תמיד זה עובד. זאת אומרת, אתה צריך לעשות את זה בעצמך, אבל אתה יצירתי. אז נעזרים באנשי השיווק. אני בעד כמובן לערב ולשלב, כאן לפעמים נכנס אגו, זה לא תמיד עובד. אז עושים את זה לבד, זה בסדר גמור. מה שמאוד מאוד מאוד חשוב לי זה שום פעם, זה win-win situation, זה גם win situation למוזיאון. המוזיאון מרוויח המון, בין היתר, מערכי הדרכה, שאחר כך הוא יוכל להפיץ אותם. מערכי הדרכה שנתיים, לא כל דבר, זה חודשי ואינסופי. הרבה דברים שהמוזיאון בעצם מרוויח מזה. טל אריאל שואל, מה לדעתך השלב הראשון? תראו, זו שאלה מצוינת, כי יש את השאלה, יש את התשובה המלומדת. התשובה המלומדת, אני יכולה להגיד לכם שההתלהבות שלי הייתה מעבר להוראה מיטבית בתוך המוזיאון ולהביא קהלים שונים ומגוונים ושיתוף פעולה עם בתי ספר, אותי מאוד מאוד עניין כל הנושא של רב תרבותיות, מאוד, מאוד עניין אותי קשר בין בתי ספר, חינוך פורמלי והמוזיאון, חינוך בלתי פורמלי, ומאוד עניין אותי כל הנושא של פריצת, פורצים את הקירות בעצם של המוזיאון ומגיעים לקהילה. עם הדברים האלה, ואני מאמין שלי, יצאתי וזיהיתי הזדמנויות. לפעמים זה זיהו הזדמנויות של אנשים שבאו לעשות אירוע השקה במוזיאון שלא קשור והתנפלתי עליהם. לפעמים זה קרנות שביקשו מאיתנו לתת הצעה וזה עלה לדיון ולתחרות, והרבה מאוד פעמים קיבלנו כספים ככה. החוכמה היא באמת להיות מקצוענים, לשכנע שזה באמת, יש לזה המון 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 יתרונות. אני יכולה לתת לך עכשיו את התשובה המלומדת, להחליט שאתה רוצה לעשות פרויקט, אתה חושב מי התלמידים הכי, מי הכיתות שיגיעו, נניח, לא בהכרח כיתות, שיש להם פוטנציאל הכי גדול להגיע למוזיאון, מה התחום שיכול להיות מאוד מאוד אטרקטיבי, שיכול לקשר בין התכנים של המוזיאון לתכנים של ילדים בחינוך הפורמלי, ומגיעים עם הצעה. עוד משהו? בהקשר הזה? בוא נשמע, נראה אם יש לנו עוד שאלות בקהל, או תגובות, זה גם יכול להיות תגובות. היי פלאביה. אני רוצה לשאול. כן, עפרי. היי טל, אני עפרי, ממשכן לאמנות בן חרוד. יאללה. התוכניות האמריקאיות, עם הפירוט, פרטי פרטים, תמהיל מדויק, איך אנחנו עושים את זה פה? כי הזמן, המשאבים, הצוותים הקטנים, לרדת פרטי פרטים, השיתופי פעולה עם המורים, זה באמת אתגר. סליחה. כן. טיפים, איך לגשת לזה, איך לבנות את זה נכון, שזה לא גדול מאיתנו, ומה אנחנו יכולים לקחת מהאמריקאים פרקטי שמתאים באמת למציאות שלנו? כל מה שקשור באמת במקצועיות, אנחנו יכולים ללמוד מהאמריקאים. הם מאוד מקצועיים, מאוד, כמו שראיתם. להתבסס על מה שהראיתי פה, זה לא הדברים היחידים, אבל זה העיקר. והאמת היא שהרבה פעמים, לפחות בפרויקטים שלי, אני חייבת לומר, לא ידעתי את הדברים מראש. ידעתי לאן אני רוצה להגיע. ובנינו את זה ככה, שכל האלמנטים יהיו בפנים, כדי שנגיע לתוצאה. ואני חושבת שהרבה פעמים זה היה תוך כדי. זאת אומרת, החלטנו שאנחנו עושים את הפרויקט עם בית ספר מסוים, אמרנו מה יהיה, חשב לעצמנו מה יהיו העוגנים בפרויקט הזה, מי נעבוד בעוגנים האלה, במידה והיינו צריכים מומחי ידע נוספים, נניח אנשי דת או משהו כזה, או מומחים מהאקדמיה, כמובן שהתייעצנו איתם, אבל הרבה מאוד מהפרטים האלה נבנים תוך, הפרטים הקטנים נבנים תוך כדי. אני מאוד ממליצה, מאוד,
לכתוב כל הזמן. כל הזמן לכתוב מה עושים, איפה עושים, איך עושים ממש ברמה שלהם. זה מאוד עוזר אחר כך לעשות את זה שוב, זה מאוד עוזר להעביר על זה ביקורת ולראות איך עושים את זה טוב יותר. זאת המלצה שאל תוותרו עליה. עניתי קצת? כן, כן, תודה. בבקשה. שאלה אחרונה, יש לנו עוד אחת? יש קישור לסרט. כן, אז יש לנו, יש קישור לסרט שאתם יכולים לראות אחר כך, ואני חושבת שמה שאנחנו בעיקר צריכים בתקופה הזאת, זה את ההתלהבות שלך, טל. כן, נכון, מתחלקת. אחד הדברים של הפרויקט בארצות הברית, שני הפרויקטים, גם הייטקאי וגם סקול אין דה פארק, זה שהם שמו להם למטרה באמת לחלק את הידע המאוד גדול שלהם לאחרים בארצות הברית ומחוץ לארצות הברית. אז מוזמנים. אז אני רוצה להודות מאוד מאוד לטל על שחלקת איתנו את הפרויקט המיוחד הזה, וקצת הרמת אותנו מה... תראו, אני באמת חושבת שזמן קורונה עכשיו זה פוטנציאל אדיר. צריך לקחת את זה בשתי ידיים, זה הזדמנות פז להראות את כוחנו. וצריך להיות יצירתיים, וצריך לבעוט בדלתות, וצריך להגיע לאנשים שמחליטים החלטות, ויש כאלה עכשיו. מאחלת לנו בהצלחה. כן, אז גם אני מצטרפת לברכה, מאחלת לנו בהצלחה גם. ושמקווה שנחזור לפעילות, אני לא יודעת עוד באיזה צורה, מרחוק, מקרוב, העיקר שנחזור לפעילות ונמשיך להפעיל את היצירתיות ואת המקומות המדהימים שבהם אנחנו עובדים, שיש להם כל כך הרבה מה לתרום לכל כך הרבה אנשים, שנדע לעשות את זה בדרך המתאימה. אז שיהיה חג שמח לכולם, ותודה. חג שמח, תודה רבה. תודה שהייתם איתנו. להתראות, לילה טוב. תודה רבה, טל. שמחה, בשמחה גדולה. תודה רבה, ערב טוב. ערב טוב. גם בצ'אט מודים. כן, יש הרבה, הרבה, הרבה תודות בצ'אט לך.